שלום, אורות הקודש ב' שין למד ד' למטה? שין למד? שין למד וב, אותיות רוחניות. אותיות רוחניות. אנחנו ממשיכים לדון בחיות העולמית. הקודש הכללי הוא היסוד העליון, והחיות העולמית היא התנועה המתמדת מן המקור העליון אלינו. העולם חי, זז, נע. כוח החיים מלא הוא אותיות רוחניות. כוח החיים הוא מתפצל, מתגוון לאותיות שונות. יש כוח חיים שנקרא א', יש כוח חיים שנקרא ב', ג' וכן הלאה. וכל אות היא נושאת בקרבה כוח חיים. מה כוח החיים של כל אות? זה לא הנושא כרגע, זה מבואר בראש מילים. מה מתנצץ בכל אות? האותיות הרוחניות. אבל כשאני כותב, אני לא כותב אותיות רוחניות, אני כותב פה על הנייר אותיות מדפוס, מדיו. נכון. אבל האותיות שאתה כותב, או ליתר דיוק, האותיות שאתה מדבר, שלום, כיסא, הן נובעות מהאותיות הרוחניות של כוח החיים המלא, של החיות העולמית. אבל מה זה קשור? אני מדבר, בסדר, כולנו מדברים. טוב שאנחנו מדברים. מדברים באותיות. יפה מאוד. אבל מה זה קשור לחיות העולמית? החיות העולמית היא בכיסא, היא בשולחן, היא בצמח, היא בכל דבר ודבר. אבל היא במיוחד בדיבור. האדם המדבר. אז מה זה אדם מדבר? סתם, הוא מדבר. זה לא סתם. אתה טועה.
הדיבור של האדם הוא ביטוי של החיות העולמית. איך מהחיות העולמית נעשה דיבור? נעשה דיבור כי פה יש לי מטריקול ואני עושה אתה טועה. בדף שין המזיין, שורה האחרונה, האופות המסוגלים ללימוד, התוקי, הוא גם יש לו מטריקול והוא אומר שלום. זה דיבור? לא, זה לא דיבור. אתה מוכן להסביר לי איך מתהווה הדיבור בנפש האדם ובמיוחד בנפש הצדיק? כי אדם לא צדיק, הוא מדבר שטויות או דברים חסרי ערך או סתם קוקו שלום, תביא גלידה. זה גם בהמה יכול לומר, ודאי. יש כלב, כלב, בסדר? רץ, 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 מגיע בית סגור. יש פה מחבל. יש כלב. כל הכבוד, כל הכבוד לכלב. רץ, לא יודע. חצי קילומטר, לא יודע כמה. וכשהוא מגיע הוא עושה רר רר כדי להודיע לי שקויה. אבל לא זה מה שמדובר. איך מכוח החיים, איך מהחיות העולמית מתהווה הדיבור נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. אדם, רבי עובדיה ספורנו, שהאשכנזים קראו לו סיפורנו, ספורנו, אין שם כזה, סיפורנו. נקרא רבי עובדיה ספורנו, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו, אדם, מין ממיני נפש חיה שיצרתי. ששמו אדם כאומרו, ויהי אדם לנפש חיה. מכל החיות שעשיתי, עשיתי מין אחד ממיני נפש חיה, שאני קורא לו אדם. שנאמר ויהי אדם לנפש חיה. אותו אדם, ויהי אדם לנפש חיה, עכשיו, שלב ב', נעשהו בצלמנו שהוא עצם נצחי ושכלי. אני אקח נפש חיה ואני אעשה אותה אדם. ובנה עתה האל לדבריו פתח בתורתו לקנות ידיעה בעצמים הנבדלים בידיעת נפשי. אני אקח את בהמה אחת ואני אפתח לה פתח שתקנה ידיעה בעצמים נבדלים מופשטים בידיעת נפשי. ויצר השם לקים את האדם עפר מן האדמה ויפר באפיו נשמת חיים וידע נפש חיה, נפש חיונית מוכנה לקבל צלם אלוקים. כאומרו נשמת שדי תבינני. מכל מקום, ואדם לנפש חיה, היה עם כל זה חיה בלבד, בלתי מדברת, עד שנברא בצלם ודמות. האדם בהתחלה היה חיה לא מדברת, ואת החיה לא מדברת
אני עושה אותה חיה מדברת. כמה זמן האדם היה חיה לא מדברת ונעשה אחר כך חיה מדברת? שני מיליון שנה. זה לא הרבה. שני מיליון זה לא הרבה? טוב. כדור הארץ 4.6 מיליארד. ומה זה שני מיליון? כלום. זה מהר שני מיליון. לעומת 4.6 מיליארד. בסדר. ויצר אלוקים את האדם עפר מן האדמה ויפח באפיו נשמת חיים ויהי אדם לנפש חיה. אף על פי שהוא נפח נשמת חיים, הוא היה נפש חיה. מה זה נשמת חיים? מוכנה לקבל סלם אלוקים, אבל עוד לא קיבל, אבל הוא מוכן בכל מקום. והיא אדם נפש חיה, היה עם כל זה חיה בלבד, בלתי מדברת, עד שנברא בצלם אלוקים. כנראה הוא למען דרווין, או שדרווין למען רבי עובדיה ספורן. כנראה אף אחד לא למד אף אחד. עכשיו, אחרי כל אלה, אנחנו רוצים להבין את התהליך, איך מהחיות העולמית אדם מדבר. כי כוח החיים, כוח החיים, החיים העולם, החיות העולמית, מלא הוא אותיות רוחניות. זיו כזה, זיו א', זיו ב', זיו ג'. אותיות רוחניות שהם אבני היסוד של הרצון העליון של החיות העולמית. אבני יסוד, ספר הכוזרי בשם ספר יצירה, שהן מתנוצצות, אותיות הרוחניות, מעולם המלא זיו עליון. עולם מזלה זיו עליון עם אותיות רוחניות עליונות שמוצאים קווים קטנים את מרכזם בבעייתו של האדם, זורם בבעייתו של האדם קווים קטנים מהאותיות הרוחניות שמתנוצצות מהזיו העליון. והאותיות בין המחשביות, בין המבטאיות. מה זה אותיות מחשביות? אתה חושב במילים. לא, לפעמים אני חושב בלי מילים. זה, ראינו, אותיות מעל המחשבה. והמבטאיות, דיבור, שלום. רק מקצה התחתיתי שלהם הן מורגשות. אני אומר לך, שלום, כיסא שולחן. אתה לא קולט, גם אני לא קולט, את העולמות העליונים שגנוזים בזה. גם באותיות המבטאיות, גם באותיות המחשביות. יש מיליארדים מיליארדים ניצוצות של אותיות רוחניות. אני רק תופס את הקצה התחתיתי. והמון חיים עליונים, מלאי זיו ותפארת
קלו בהם. כמו שאמרנו, הגוף הוא כמו נעל לנשמה. האותיות המחשביות והמבטאיות הם כזה כלי קטן שתופס את התחתית של אורות עליונים אדירים. ועצור בקרבן. ויותר מזה לאין קץ קשור בהן, למעלה, למעלה. כלומר, האותיות הרוחניות שמתנסות למעלה מאותיות המחשביות והמבטאיות הן קשורות למה שיש למעלה מהאותיות, מהחיות העולמית העליונה. נקודה. כל מה שאדם, כל מה שלומד אדם יותר, הרי מתגלה אצלו חלק מהאותיות העצמיות שלו, שהם מקורי החיים שבכל היש. כל אדם הוא אות בתורה, או שהוא כמה אותיות בתורה. לא לכל אדם מתגלות כל האותיות, אלא האותיות שלו. הוא מוכן, יש לו הכנה לקלוט את האותיות שלו. איך הוא יקלוט? לומד תורה. לאט לאט הוא קולט את האותיות שלו. חלק מאותיות העצמיות שלו, שהם מקורי החיים של בכל היש. כל היש הוא יונק מהאותיות הרוחניות, והוא מחלק, קצת. הדיבור מתנוצץ הוא מהחפץ, הרצון, שהוא אור חיים מלא. מה שאין כן האותיות הם אור חיים חלקי. האותיות מבטאות את הרצון. הרצון העולמי מתנוצץ ברצון שלי שבא לי לביטוי באותיות. אני מבטא באותיות את הרצון שלי, והרצון שלי מתבטא באותיות, כי הרצון של כל העולמים הוא מלא אותיות רוחניות, שהוא אור חיים מלא. והחפץ, הרצון, מקושר מה שמעל הרצון עם הציור, ההשקפה, התפיסה. והציור מקושר למה שמעל הציור, השכל. והם כולם אורות חיים מהירים, אורות שיונקים מאורות שיונקים מאורות שיונקים מאורות, וגבוה מעל גבוה שומע. והזרימה הזאת של האורות מתגלה באותיות. לוקחי לב בחמדתם. אדם אוהב את האורות האלה, שואפים להשתלם בהכרה של התרוממות אל כבוד אל חי, שאין קץ לחמדת נועמו. כבוד השם, נועם כבוד השם, אין לו קץ.
והנועם הזה משתלשל באורות החיים המהירים שבאדם, משתלשל, מתנוצץ, והאורות האלה שואפים להתעלות, הן באות ממרומים ושואפות למרומים. כבר ראינו את זה על האורות שמתגלים ומתגעגעים למרומים, עמוד שין כפתת למטה. אבל בפתע פתאום מתגברת התשוקה נלבת בחי הזיו האלוקי עצמו להתעלות באהבה עד עד עם מקור זיבם לא חייהם. האורות, האותיות הרוחניות מתנוצצות באדם מתוך השורש, שהוא יותר גבוה ויותר גבוה וגבוה מעל גבוה, ומתגעגעות ושואפות להגיע למקור שורשה. מה טובו ויפו נועמי עדניהם של חסידי עולם. נכון, למדנו שהנועם נובע מן העדן. הוא הקים מפלגת נועם, אני מקים מפלגת עדן. באמת, למה לא מפלגת עדן? העדן זה אצילות עליונה, זה התורה, זה תמיד היה קיים. של חסידי עולם, כרותי ברית אלוקים. כלומר, פה זה תיאור התהליכים בנפש הצדיק, בנפש החסיד. כרותי ברית אלוהים, ההולכים תמיד בדרכיו וצמאים לאורו, המחיה את הכל. כלומר, אל תחשוב שהפלא הזה של הדיבור זה סתם דבר טכני מדבר. זה ככה אצל הדוקי או אצל המחשב, לא יודע. המחשב הוא דוקי, זה משוכל. לא, זה אורות עליונים בדיבור של האדם. אבל הדיבור הוא כזה דל. קודם כל מדובר על חסידי עליון, והדל הזה הוא גונז בחובו אורות יותר גדולים שמקושרים יותר גדולים יותר גדולים עד החיות העולמית, ומתגעגעים להגיע לחיות העולמית. החיות העולמית היא מדברת מתוך מילולו של האדם. לכן האדם הוא אדם המדבר. האדם הוא מדבר באותיות לא רוחניות, באותיות רגילות. אבל האותיות הרגילות הן מחוברות לאותיות הרוחניות, הן רק הקצה התחתיתי של האותיות הרוחניות. הדיבור של האדם זה פלא מופלא ממרומי מרומים. איך אפשר לתרגם את החיות העולמית? איך אפשר להסביר את החיות העולמית? איך אפשר לאחוז אותה בכנפינו? דרך הדיבור של החסיד. זה גם אומר פרק חלק ג' שהדיבור פועל, יש שם הרבה פרקים על הדיבור. צדיק גוזר וכדור מקיים. תת המעיין המילולי, היצירה המתמדת, מעיין, מעיין מילולי,
אבל אני לא מדבר כל הזמן. יכול להיות שאתה לא מדבר כל הזמן. כמו שהמעיין הוא לא כל הזמן מישהו פותר את הברז של המעיין. אבל המעיין הוא זורם כל הזמן. בין שאתה מדבר ובין שאתה לא מדבר. אז מה קורה למים האלה של המעיין? לא יודע. זה לא הנושא. זרם גדול של הופעות מתפרץ אל תוכנו מעולם החיצוני, מסביבה שלנו. לא עולם החיצוני במובן רחוב הגיא. העולם החיצוני, העליון, המקיף, עולמי עולמים, מהסביבה שלנו, סובב כל עלמין, אורות מקיפים, והן הופעות יוצרות בנו ציורים, השקפות, תפיסות, דוגמת גרעינים באים מבחוץ, נקלטים בשדה ומצמיחים. האדם נקרא אדם, אומר המהר"ל, כי הוא כמו אדמה, הוא מצמיח מה שמגיע אליו. כל הזמן יש זרם של חיות אלוקית שמגיע לאדם ונקלט באדם ומצמיח באדם. וזרם מצמיח לאט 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 מן החוץ אל הפנימי, מן החיצוני אל הפנימי, מן המקיף אל הפנימי. וזרם עוד יותר גדול הולך ופורץ תמיד מבפנים, ממעיין נשמתו. הנשמה היא מלאה אורות, אותיות. אז יש אותיות, יש מילול ממרומי, מלמעלה למטה, ויש מלמטה למעלה. ממעיין נשמתו, היוצר יצירות. למעלה ראינו, והן יוצרות. יצירות מצייר ציורים, ראינו למעלה. והן יוצרות בנו ציורים. בונה עולמות. יש אור מלמעלה למטה, יש אור מלמטה למעלה. כמו הגשם, אם אתם מברכים על הגשם, יצא חתן לקחת כלה. החתן זה טיפה מלמעלה למטה, עושה פלוק, ואז קופצת טיפה מלמטה למעלה, פליק, ושתי הטיפות נפגשות. ככה הוויה. מן המרומים אל האדם, מן הנשמה אל האדם. אבל אם יש מן הנשמה אל האדם, למה לא יודעים מרומים? כי המרומים הם הרבה יותר גדולים מהנשמה. אז יש מן מרומים, למה ניצור נשמה? כי אחרת זה זר. זה לא זה חיצוני. זה חיצוני. אלה הזרמים תמיד נפגשים זה בזה. חתן לקראת כלה. גולות עילית, גולות תחתית. נתן כלה בן יפונה לאחסה. משתתפים הם בחוקיהם ומתנגדים הם בתכונותיהם. יש משותף, יש מנוגד. מה משותף? משותף? יוצר. יוצר ציורים. פועל. מצמיח. זורם. זה המשותף. ויש מבדיל. מתנגדים. מלמעלה למטה, מלמטה למעלה. אני מקשיב, מקשיב, מקשיב לרב שלי,
ואני חושב בעצמי דברים. זה מתנגש. זה דומה, זה תורה. אבל זה לא אותו דבר. ויש התנגשות ביניהם. הגמרא אומרת ככה. תוספות אומרים, אבל זה לא מובן. מי אתה? אני התוספות. אתה התוספות. אז יש התנגשות. והחיכוך התדירי של כוחות איתנים הללו בתוכיותינו, מלמעלה למטה ומלמטה למעלה, יוצר בקרבנו את צור היצירה המילולית. אנחנו ממשיכים להסביר איך הדיבור נוצר. קודם דיברנו שיש אותיות רוחניות שמתגלות, אבל פה אנחנו מוסיפים, זה לא רק מהאור הישר, זה גם מהאור החוזר, והם מתנגשים. זה היצירה המילולית. הדיבור הוא יצירה. הדיבור לוקח אותיות, לוקח מילים, ומבטא על ידם דברים רוחניים, עליונים, מופשטים. יש גם דיבור פשוט, כמו שאמר, תביא כיסא, נוצר דיבור. כי הוא באמצע תפילה. זה גם באמוציות. יוצר בקרבנו את צור היצירה המילולית, ושאיפת כוח הולך ודופק על אורגני המבטא. אורגני המבטא. מטרי הכל. אבל זה לא מטריל מטרי הכל. זה בכלל פלא. נולד ילד קטן, מטריל לדבר. אבא, אמא, לא רוצה, כן רוצה לזה. לא מובן. נס, נס, נס. לא מלמדים אותו. מדברים אליו. לאט לאט הוא מתחיל לדבר. הוא לא חסידי עליון, חסידי עולם. הוא צמחים משותפים. מחיבורם של שני הזרמים. שמתחתנים יחד. הפנימי והחיצוני הולכים ונצמחים, הצמחים נצמחים, ודיבורינו הולכים ושוטפים. להתנגשות של שני הזרמים. הפסקה. זה לקוח ממקום אחר. מה? שמונה קפצים דלת. לראשון? שניים. אבל לא, לא צמוד. צמוד, אבל זה הפוך בסדר. אני מעלה זה למדהים, אם אתה זה למדהלם. שינה את הסדר. רוח הקודש של העריכה. איפה כתוב, איפה זה בקפצים? רב, אני רוצה לשאול את הסדר. בסוף של שמונה קפצים, יש בשני הכיוונים. יש גם את לימדתי בשמונה קבצים, ואמרתי להסתכל פה. מי יכול לזכור? הציור הרוחני מכה גלים, פועל בעצמו ועל עצמו. פועל ונפעל. כשמתחברים הכוחות, ונזנקה היא האצילות הרוחנית
מלאה את הציורים. האצילות הרוחנית זה עולמות העליונים. זה מעל החיות העולמית. בעולם האצילות מלא מחשבות, מלא הציורים, השקפות, המזרמת תמיד את חידושיה. יצירה בלתי פוסקת, כמעיין שאינו פוסק, אל האורגן הבשרי, המתרים, פועלת היא על מרכז החיים. וראשית התפצלות, האורקים המבטאים, המתרים, והחזון הפנימי הולך ופורץ מבפנים. זה בא מבחוץ, מכה מכה, ומתור כך מתעורר בפנים, עד שבא ניב השפה, בורא ניב שפתיים. ניב השפתיים בא מהתנגשות הבפנים ובחוץ, שמתחתנים ומולידים ניב. והמעיין הוא בתחילה מלא אוצר המחשבה, נדחק מהמון ציוריו, הוא כל כך מלא שפע. המעיין הוא כל כך מלא שאי אפשר להתבטא, כמו אדם שהוא כל כך חושב מהר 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 מהר, אז הוא מגמגם. ותאוות האהבה דוחקת, אבל הוא רוצה להתבטא. ספר הכוזרי, השפע העליון מחכה שיקלי שיקלוט אותו, ומרוב עושר נברא אני. ונפש חיה היא רוח ממלא לה. הדיבור של האדם הוא בא מן השפע העליון הזורם. העופות, קוקי, המסוגלים ללימוד מבטאים, אין בהם אותה הסגולה יוצרת. זה סתם טוקי, סתם טכניקה. לא התרוממו אל המעיין המילולי. תבין, זה בכלל לא אותו דבר. השעומד ברום עולם, אלא הם יכולים למסור מידע. זה כן. פה יש מים, ייזהר, פה בא אריה, מסרים. אבל לא למסור עולם פנימי, גם אין להם עולם פנימי. כך גם נוצר האדם מן הבהמה. בין שזה נעשה תוך 2 מיליון שנה או 2 דקות, זה לא משנה. אז האדם התחיל לדבר לפני 100,000 שנה. ככה אומרים. אבל זה לא שהוא דיבר דברים כמו האדם הראשון. עצם העצמיים בשר מבשר. אולי הוא סתם דיבר כמו קוף. לא ביטוי הפנימיות. אריה. אריה, אריה. מים, מים. אריה מים, מים, מים. אולי. אדם הראשון זה כבר הקדושה העליונה. יש אומרים שאדם שדיבר זה ההומו סאפיינס מאפריקה, אתיופיה.
תיאוריה שנקראת Out of Africa, הכל יצא מאפריקה. הניאנדרטלי אשכנזי לבן, הוא לא דיבר, ולכן ההומו סאפיינס חיסל הניאנדרטלי, או שהרג אותו או שהשתלט על כל מקורות המחיה, והניאנדרטלי מת. כי בהתחלה הוא היה באפריקה, והניאנדרטלי באירופה, והוא נדד מאפריקה לאירופה וחיסל הניאנדרטלי. אנחנו צאצאים של הומו סאפיינס, הגנים שלנו הם של הומו סאפיינס. יש מעט מעט גנים מהניאנדרטלי, כי הניאנדרטלי לא ראו בעין יפה שהניאנדרטלי מתרתן עם הומו סאפיינסית או ניאנדרטלית עם הומו סאפיינס. זה עוד יותר גרוע מאשכנזים ספרדים, כי זה אשכנזי אשכנזי הניאנדרטלי, ובסוף הספרדים אכלו את כל אשכנזים. לכן עכשיו אשכנזים מתנקמים, זהו, תפסיקו לבכות, מגיע לכם. ועשו לו כאשר זמם לעשות. לא, לא, כולם ספרדים, כי כולם אז גם אשכנזים וספרדים, כן. לא, זה כבר אלבון. בקיצור, כל זה תיאוריות, אנחנו לא יודעים. 99% מהגנים הם של הומו סאפיינס, אחוז קטן של הניאנדרטל. ניאנדרטל זה איזה עמק בגרמניה, לא זוכר. אולי זה ישתנה. אם כן, נחזור לענייננו פה. העופות וגלים לא מבטאים, אין בהם אותה סגולה יוצרת. זה לא אורות עליונים, נוצרים, זורמים, לא יתרוממו אל המעיין המילולי שעומד ברום עולם. רק לי קיבול קטן יש בהם, ואז יש להם איזה מטרי קול המכשיר את אורגניהם למבטאים, הבאים השפעת האדם החיצונה עליהם. כי האדם אומר לטוקי, תגיד קוקו קוקו, זה לדבר? זה כלום, המחשב פה, טוקי. זה סתם חיקוי, טוקי. זה לא דיבור. אבל הדיבריות בעצמה סגולתה. לא במבטא נמצא אותם. זה לא הגדלות במה שהוא מצליח לבטא. כי אם במציאות הציורית, הציורים, השקפות, המחשבות, העליונות, ההולכת ופוריה, גם תרם שבה יכולת המפתעית. כי זה מחשבה, וזה מחשבה לפני המחשבה, ולפני המחשבה זה אותיות רוחניות עליונות ואורות עליונים. כלומר, קודם שכבש הרוח הפנימי את הבשר המגולם, ושיאבד אותו לציוריו האידאיים. איפה הרב קוק יודע לבטא כל זה? אני לא מאמין. אתם מאמינים שהרב קוק אמר את זה? אני לא מאמין. אבל אני רואה, טוב, אפשר להתבקר. טוב, הבנו קצת. אורות הקודש בית שים למד וב שים למד וב. הבנתם מה שלמדנו היום? מקווה שלא. מי שחושב שהוא הבין, הוא בעל גאי. חושב שהוא הבין. האם הרב קוק הבין מה שהוא כותב? אז הוא לא בעל גייבה, לא.
זה קצת מה שהוא הבין. הבין אחד ממיליונית. אנחנו אחד מ... אפס, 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 שיהיה עליהם.